אנחנו ממשיכים בשאלות של הסקה מטבלה. אנחנו בשאלה 19. באחד הדגמים עלות הדלק לשייט למרחק של 100 קילומטר היא 3.2 פנגה. מה נפח המנוע של דגם זה? אוקיי, אז שואלים על אחד הדגמים, ובתשובות נתון נפח המנוע של הדגם הזה. אז ניתן לעשות אחד משני דברים, או קודם לגלות מה הדגם, להסתכל בטבלה ולראות מה נפח המנוע שלו, או לכל תשובה להצמיד את הדגם שמתאים לו, וככה אנחנו גם מורידים תשובה אחת. כאמור, יש 5 דגמים ורק 4 תשובות. אז נפח המנוע של A זה 150, אין פה 150, לכן אנחנו כבר יודעים שלא נצטרך לבדוק בכלל את A. B זה 200, אז לתשובה הזו אנחנו יכולים לכתוב שמדובר על דגם B. C, נפח מנוע 250, אז אנחנו יכולים לכתוב לתשובה הזו C. D, 500, לכן ליד התשובה נכתוב D, ו-E זה 1000, ליד התשובה הזו ניתן לכתוב E. קצת יותר קל לגשת לתשובה שאנחנו יודעים כבר עם איזה דגם אנחנו מגיעים. אז באחד הדגמים, עלות הדלק לשייט למרחק 100 קילומטרים הוא 3.2. שימו לב בטבלה פה למטה. חלק מהדגמים עובדים לפי בנזין, וחלק לפי סולר, והמחיר בהתאם, בנזין 1.6 וסולר 0.8. שואלים על דגם ששט 100 קילומטרים. שימו לב שכאן הקילומטרים הם לליטר דלק. אוקיי, אז אנחנו צריכים 100 קילומטרים, זאת אומרת שאנחנו צריכים כל נתון כזה להמיר ל-100. ואז ככה נוכל לדעת האם הוא זה שגובה 3.2 ל-100 קילומטר. אז להכפיל 30 ל-100, אז 3 ושליש, זה קצת מסובך. בואו נתחיל בשני המספרים האלה, 25, שיהיה לנו קצת יותר נוח להכפיל אותם ב-100. אז כדי להגיע מ-25 ל-100, אנחנו צריכים להכפיל פי 4. מה הנתון הזה אומר? אם קילומטר לליטר דלק הוא 25, זאת אומרת שלצורך העניין דגם B גובה 25 קילומטרים לליטר דלק. זה אומר ש-100 קילומטרים, בשביל לשוט 100 קילומטרים, הוא יצטרך 4 ליטר דלק. אוקיי, בואו נבין איזה דלק משתמש מנוע B, בנזין. בנזין, אנחנו מסתכלים על הטבלה כאן למטה, 1.6. אז 4 כפול 1.6, אנחנו כבר יכולים לראות, זה לא 3.2 כמו שביקשו מאיתנו, לכן תשובה B היא לא נכונה. אנחנו ממשיכים, אמרנו שיהיה לנו נוח לבדוק גם את דגם C, אותו דבר, גם דגם C עושה 25 קילומטרים לליטר דלק, לכן הוא צריך 4 ליטרים בשביל להגיע ל-100 קילומטר. אוקיי, אז הוא צורך 4 ליטר דלק. הדלק שהוא משתמש בו הוא סולר. סולר עולה 0.8 לליטר, והוא צריך 4 ליטר, אז אנחנו נכפיל 4 כפול 0.8. זה כמו לעשות 4 כפול 8, ואז להעביר נקודה עשרונית פעם אחת שמאלה, אז 3.2, כפי ששאלו. לכן התשובה הנכונה היא 2, התשובה היא דגם C, שנפח המנוע שלו הוא 250 סמ"ק.